העובדים צעדו על יד הכנסת, ההשפעה הייתה ברחוב, כל מיני דברים, לא נתנו כנס למכוניות, אנשים שמחו מאוד. לא קרה כלום, המשיכו לא לשלם. רק שלמטה שהנמל, שהוועדים החזקים השביתו את הנמל, נמל חיפה ונמל אשדוד, שסגרו את נמל, איימו בעצם, לסגור את שדות התעופה, ואז הגיעו לבית הדין, ואז ישבנו ומי פנה לבית הדין? לא המדינה ולא ההסתדרות כמובן, אלא לשכת המסחר והתאחדות התעשיינים שהם הנפגעים בשם הציבור, ואמרו אל תסגרו לנו את שדות התעופה, אל תסגרו את הנמלים, תעשו משהו. ואז מה קרה? הנה יושב כאן, ואז הם פנו לבית הדין, ובית הדין ישב 36 שעות רצופות עם האוצר ועם ההסתדרות ועם משרד ראש הממשלה ששלח את המנכ"ל שלו, עד שהגענו להסכם, ואז בית הדין ישב כל שבועיים עד שכל 140, בעצם 130 רשויות קיבלו את השכר, ובעידוד ההתלהבות דווקא של משרד האוצר וכל הגורמים, משרד הפנים, וב10 הרשויות שלא היו מסוגלים, הגורמים לא היו מסוגלים להגיע להסכם, למצב שהייתה אפשרות לשלם, ההסתדרות מימנה את תשלום השכר, הסתדרות, ואז הגיעו להסכם. אבל בלי הלחץ של הוועדים החזקים שבאו לעזור לסקטור החלש מאוד של הרשויות המקומיות, לא היו מקבלים את השכר, וזה רק דוגמה אחת. עכשיו, הזכות להתאגן. כאן יש הרצאה של שעה שלמה, לא אתן אותה. אבל אני רק אגיד שעד שהגענו לטלפון, שכתבתי מאמר בספר אליקה ברק, הסוגיה הייתה מסובכת, סוגיה בינלאומית, וחשבתי שהדבר הכי טוב שאם יש משהו בקרים נדירים, המעסיק כן יכול להגיד משהו לעובדים. אבל מה? בא מקרה טלפון ושכנע אותי יחד עם כמה דברים שדווקא אוריאל אמר, שאני אראה לכם אותם כאן, שזה לא נכון. שהדבר הנכון ביותר שההתארגנות היא שיח בין העובד לבין החברים שלו בעבודה ולבין ארגון העובדים. ולכן אני שמחתי מאוד שבית הדין הארצי פסק כפי שהוא פסק. קיבלתי תוך שבוע, איך העניינים עוברים, פניות מהפרופסורים שלי והחברים שלי בקורנל, שאני מלמד שם גם כן, תשלח לנו העתק מפסק הדין. ואמרתי, רגע, אבל זה בעברית, אז אנחנו נשלח תמציות של פסק הדין באנגלית, ופסק הדין לדעתי לא רק נכון אלא מדהים. השופטת נשיאת נערד יושבת כאן, אני לא אומר את זה בגלל שהיא יושבת כאן, אבל בפסק דין גם נכון, אין לי חשש מהבג"ץ כאן, ובעצם העיקרון של פסק הדין הוא פשוט, הוא פשוט מאוד. העובד רשאי להחליט אם הוא רוצה להצטרף לארגון עובדים או לא רוצה. כך פסק בית הדין מהתקופה של הנשיא ברניב, גולדברג וממני, כל הזמן להחלטה של העובד, והעובד מחליט על סמך מה שהוא יודע, מה שהוא שומע מהחברים, מה שהוא שומע מהחברים שלו בעבודה. הבעיה עם המעביד, וזאת הייתה הבעיה שלמדנו ממנו, לא רק בטלפון אלא מכל הפסיקה, שהמעסיקים אינם מסוגלים להגיד משהו לעובדים בלי ללחוץ עליהם. ויש לי כאן
הוכחה רבה בכל הפסיקה שלנו. אז נדבר על הפסיקה. הפסיקה לא הייתה רק על זה. הפסיקה היא שבכל ההתארגנויות בארץ, גם בארצות הברית וגם בארץ, המעסיקים ראו את התפקיד שלהם לא למסור אינפורמציה לעובדים או לתקן מה שלא נכון שהארגון אמר, אלא ללחוץ. וזה מה שקרה עם פלאפון. ואני יכול רק לתת לכם דוגמה, למשל, זה מה שקרה בפלאפון, אבל זה רק דוגמה אחת של סרטון שצילמו שאיך המעסיק, וזה לא בגלל עורכי הדין שלו, עורכי דין לא, בוודאי לא אמרו לעובדים, למנהלים לעשות את זה, אבל, ואוריאל צודק, המעסיקים לא היו מרוצים עם ההתנהגות של פלאפון. רואים כאן איך המנהלים הזמינו את העובדים, רצו ללחוץ עליהם בזמן לא להצטרף לארגון העובדים. אני חושב זה מוקד באום אל-פחם. כן. אגב, אני בטוח שזה גם בניגוד למה שלעצה שקיבלו מהעורכי דין שלהם. אני עכשיו, לא, אין. אם כן, צריך פשוט לחתום בכתב יד, שאומר, אני מסיר את חתימתי לטובת ההסתדרות, וזהו. טוב, אוקיי, אז זה עכשיו, יש לי עוד סרטון, אבל יש לי דבר יותר טוב, במקרה של יושב ראש לשכת המסחר ועורך דין אוריאל לין. עכשיו, אחרי פסק הדין פלאפון, שדי הרגיז את המעסיקים, אוריאל הולך וכותב מאמר בדה-מרקר, לא בגלובס. אז הוא גם הרגיז את החבר שלו כאן, הוא לא כתב את זה בגלובס. אז מה הוא כותב? וגם לדעתי זה מה שמאפיין את הגישה של המעסיקים, וזאת הבעיה שמוכיחה שפלאפון צודק, הפסק הדין. הוא כותב ככה: אין לי כל ביקורת על כך שחברת פלאפון ניהלה מאבק נגד התארגנות עובדיה. ייתכן שהיא הקצינה מדי בדרכי המאבק, וייתכן שלא. עכשיו הוא כבר אומר שלא ייתכן, שבוודאי שכן. אבל מאבקה היה לגיטימי לחלוטין. עכשיו, תשימו לב, אסור למעביד להיאבק נגד התארגנות. התארגנות זה זכות של העובדים. העובדים יכולים להתארגן או לא להתארגן. והמעביד לא יכול לראות את עצמו כמי שנאבק נגד ההתארגנות. ולכן, בגלל זה, הפסק דין של פלאפון אומר למעסיקים, אתה רוצה להיאבק נגד ההתארגנות, אז תעזוב את כל המאבק וגם את הדיבורים. וזאת הבעיה של המעסיקים. עכשיו, זה מה שיהיה בה עכשיו. עכשיו, זה במקרה גם כן, לא ידעתי שהוא יהיה בקהל, אבל כאן העיתונות והפרשנים מיד תפסו את העניין, והם אמרו, מה, אתם באתם לשבור את העובדים, לשבור את ההתארגנות? ואסור לשבור את ההתארגנות עם הכוח של המעסיקים, וזה גם כן אסור. עכשיו, מה אני יכול להוכיח לעורכי הדין שיושבים כאן? אז אני אוכיח לכם במגרש של עורכי הדין. בית הדין, הפעם, ואני אעשה את זה בסיפור, יש לנו נציגי מעסיקים, מאוד חשוב.
מאוד חשוב לנו, יש לנו נציגי עובדים, נציגי מעסיקים. פעם שתקפו את בית הדין, ושזה היה קורה, אני פניתי לנציג מעסיקים מאוד בכיר, אמרתי לו, פלוני, מה רוצים מאיתנו? מה קורה? והוא אמר, אתם מפריעים להם, למעסיקים. לפעמים מפריעים לעובדים, פעם מפריעים למעסיקים. למה מפריעים למעסיקים? כי אנחנו במקרה הזה מנינו מהם לנצל את העובדים במקרה מסוים. אז הנה כאן, יש עורכי דין צעירים, ועורכת דין צעירה בשם זיווה כץ באה לבית הדין הארצי, אזורי וארצי, לבית הדין לעבודה, ואומרת, הנה, המעסיק מנצל אותי. בגלל שאני עורכת דין צעירה, הוא אומר, אני לא צריך לשלם לך שעות נוספות. בבית הדין לעבודה קובע שגם העורך דין בן אדם וזכאי לשעות נוספות. ואם זה לא מספיק, אז בא מתמחה לבית הדין, ומתמחה אומר, לא רק לא משלמים לי שעות נוספות, לא משלמים לי שכר. אז יש חוק שכר מינימום, ואני לא מקבל שכר. ובא עורך דין בשם קזיס, די מפורסם מבאר שבע, ובפתח וברצינות רבה אומר, מה הוא רוצה ממני? אני עורך דין ותיק, אני עושה לו טובה. הוא מתמחה, סתם, ואני נותן לו חינוך, אני מחנך אותו. ועוד יותר גרוע, הוא מהמגזר של הבדואים, הוא בכלל לא יכול למצוא עבודה, ואני קיבלתי אותו, אז הוא רוצה גם שכר? ובית הדין אומר לו, אני מצטער, אתה לא יכול לנצל את העובד בגלל שהוא במצב חלש, ואתה צריך לשלם לו שכר מינימום. ואני אומר שב-98% מהמקרים, אולי לא בכל ההייטק, אבל 98% מהמקרים העובד במצב חלש יותר מהמעסיק. ולכן הנחות היסוד, בין הנחות היסוד של משפט העבודה, שהעובד חלש יותר מהמעסיק, והתארגנות עובדים ולאזן בין הכוחות של העובד והמעסיק. עכשיו, כדי לסיים, אני רוצה לדבר על מיתוס. כי במיתוסים שונים, כי בעיתונים, בתקשורת, ויש התקפות על המשפט העבודה, ומעלים כל מיני מיתוסים. אז אני רוצה להתייחס לזה. המיתוס הראשון, שהוועדים, והייתה התייחסות לזה כאן, הוועדים אשמים בכל השביתות שיש שביתות. ואני אומר לאלה שעוסקים כאן בענייני עבודה, שאין בדרך כלל אשם או צודק או טועה בענייני שביתות. לפעמים הוועד טועה או אשם, לפעמים ההנהלה, לפעמים שניהם. בדרך כלל, לא בדרך כלל, השביתה היא אמורה לבוא בסוף משא ומתן שאין ברירה. בדרך כלל ההסתדרות לא יוצאת בקלות לשביתה. בתקופה של עיני בברוש כמעט לא היו שביתות, אנחנו ישבנו אז כמעט בלי עבודה מבחינת מגה שביתות. אפילו הוועדים החזקים לא אוהבים לצאת לשביתות. אני לא זוכר הרבה שביתות למשל בחשמל, ובחשמל אפילו, וברוב המקרים של כאילו השביתות הגדולות, ברגע שהטלוויזיה עוזבת, אז מפסיקים את השביתה, כמו בשדות התעופה. והדבר החשוב ביותר, שמדברים על שביתה, תמיד יש דגש מצד גם ההסתדרות והארגונים וגם ההנהלות שיודעות משהו, כולל הלשכת התיאום, כולל אנשי משאבי אנוש שיודעים שהדרך
ליישב את הסכסוך היא במשא ומתן, בגישור ובבוררות. אז זה דבר אחד. המיתוס השני, שהוועדים האחראים בחוסר היעילות והעלויות הגבוהות במקומות עבודה. מה המציאות בפועל? ראשית שכל המציאות בפועל שמי שמנהל את מקומות עבודה זה הנהלות ולא העובדים. עם כל הכוח שיש לעובדים הם חלק, אפילו במקומות שיש הוועדים החזקים ביותר, הם חלק ממקום העבודה. והם שותפים, הם לא כל הגורמים. ואם מדברים על השירות הציבורי, אפילו המקומות שיש לוועדים החזקים ביותר, יש גורמים אחרים, המינויים הפוליטיים, החלטות עסקיות שיש להם שיקולים פוליטיים, היעדר השקעה בתשתית, ודבר פשוט ביותר, מדברים על הנמלים, ניקח את הנמלים, הוועדים, נעשה הפרטה, נעשה זה ונעשה זה כדי לעשות את זה יותר יעיל. למה לא להוריד את המיסים ואת התעריפים? מיד יש פחות כסף, תשלמו פחות כסף. המדינה תרוויח קצת פחות, אבל להוריד את העלויות. ובמגזר הפרטי שוכחים שיש גם משכורות גדולות מאוד, שזה גם כן עלות. זה דבר עכשיו המיתוס השלישי, הסיכון העסקי שכולו של המעסיק. אני מסכים שהמעסיקים משקיעים את ההון, אבל גם ההון של המעסיקים, לפעמים זה לא הון שלהם, לפעמים זה ההון של הבנק. וההון של הבנק זה ההון שלי, כי אני גם כן, הכסף שלי בבנק, ולפעמים זה ההון של בעלי המניות, ובעלי המניות או אגרות חוב מפסידים שהחברה פושטת את הרגל או בצרות, וגם רוב המנהלים הם לא בעלי החברה, הם שכירים, ולפעמים במשכורות של שרותיות שיש גבוהות מאוד, והעובדים, וזה דווקא בגלל המינוח הלא נכון, די הרגיז את המעסיקים, אבל לא בצדק, המינוח לא היה נכון אולי. העובדים, אנחנו דיברנו על קניין, לעובדים יש קניין בחברה, אז אין להם קניין בדיוק, אבל יש להם השקעה מאוד חשובה בחברה. העובד משקיע את מיטב שנות העבודה, את העבודה, את הידע, הוא נאמן לחברה, וכשהחברה כושלת, אז גם העובדים נפגעים. והרבה פעמים שהחברה נכשלה, אז גם כן הציבור נפגע, כפי שאנחנו רואים עכשיו. עכשיו הסיכום הוא שאנחנו רואים יותר מדי דיבורים, ושפעולות חד צדדיות, השמצות, ובא לי לדבר על זה, לא לדבר על זה, התקפות כלפי ארגוני עובדים וועדי עובדים לא מקדמות את המשק ולא יחסי עבודה תקינים. וההפך, הם גורמים לתסיסה, ממור בקרב העובדים וגם יוצרים סכסוכים מיותרים. ומה שאני רוצה להגיד כאן, שאני חושב שמי שמוכיח כאן ממש אחריות ציבורית, זה דווקא ההסתדרות והעופר עיני ודווקא הוועדים, שהם לא פועלים נגד כל ההשמצות, והם אומרים, זה רוצה לדבר וזה רוצה לדבר לא בצורה לא אחראית, אנחנו לא נעשה את זה. ואיך הדרך לקידום המשק? ראשית כל שיתוף פעולה בין העובדים למעסיקים, שנית, טיפוח יחסי עבודה תקינים, שלישי, הידברות שוטפת בין לשם ביצוע רפורמות לשיפור השירות הציבורי להתייעלות. אני חושב שגם ההסתדרות והוועדים חייבים להיות, וכולם צריכים להיות, ביטול הריכוזיות במשק, אני גם בעד את זה, אבל לא ככלי
נגד או לשם שבירת העבודה המאורגנת, ומאבק בתופעה המינויים הפוליטיים. רוצים לעשות משהו, לשפר, אז תפסיקו את המינויים הפוליטיים. זה גם כן יעזור למשק הציבורי. ודיברו על השמיים הפתוחים, טוב שיש לי כאן דוגמה. אז השמיים הפתוחים, אל על, פגיעה אפשרית ב-5,000-6,000 עובדים, וההסתדרות אמרה, אין ברירה, אז נעשה את זה, אבל מה אומרים? בצד אחד אומרים, נוריד את העלות של הכרטיס כדי למשוך תיירים, בצד שני, לא עושים דבר כדי להוריד את העלות של בתי המלון ושל כל השירותים של התיירים, דווקא רצו להוסיף את העלויות, אז מה עשו? אז מוסיפים רוצים להוריד את נגיד את הצורה אחרת. התייר שחושב לבוא לישראל יגיד, טוב, הכרטיס קצת יותר זול, אבל אני צריך לשלם $100 ללילה בבית מלון, וכל כך הרבה כסף על שירותים אחרים, אז למה אני אבוא לישראל? ובעלי בתי המלון יגידו בצדק, החשמל והמים וזה עולים כל כך הרבה כסף, והמיסים והארנונה וכל זה, אז מה עשינו עם השמיים הפתוחים? אז אם באמת רוצים לעשות משהו, אז צריך לעשות את זה ברצינות. אז לדעתי צריכים להפסיק את כל הדיבורים וההתקפות על העבודה המאורגנת, ולעבוד ברצינות, בשיתוף פעולה, כדי לקדם את המשק. תודה. תודה רבה לכולם. לפני שמסיימים, ובעצם אנחנו ממשיכים את השיח בצורה אחרת בפאנל של שי ניב וצדק חברתי ובית הדין לעבודה בהשתתפות הנשיאה ארד. אוריאל, אם רוצה להגיד משפט אחרון, ובאמת משפט קצר. קודם כל, סביב, אני רוצה לאכזב אותך. אמרת שאני אשמע פה דברים שאני לא אוהב. את מרבית דבריך כן אהבתי. אבל לא שמעת את ההערה שלי, הייתה לך פליטת קולמוס לא ראויה. כתבת שוועדי העובדים הם חלק מההסתדרות הכללית. לא, יש ארגוני עובדים נוספים בישראל, שכחת. כוח לעובדים וגם הסתדרות העובדים הלאומית. עצם זה שאתה עושה את פליטת הקולמוס הזו, זה קצת מדאיג אותי, אני אומר את האמת. עכשיו אני מוכרח להוסיף לומר לך, אני מוכן לקבל את זה, לא. הם מדברים על פליטת פה, אבל זה פליטת קולמוס. תראה, אני מוכן לקבל את זה שהביטוי לפתוח מאבק. אני מציע לך דבר פשוט לתיקון, תיקח את זה כפי שאתה מבין. אני חושב שמה שאתה אמרת לנהל מאבק נגד התארגנות, אני מוכן לשנות את הנוסח. אני פתוח לחלוטין, אבל לא לשכנע. אם רוצה עובד לבוא ולשמוע את דעת המעסיק, הרי עתידו מוטל בזה. מה, למעסיק אין שום עמדה באופן הוגן להביע עמדה בנושא כל כך קריטי לעתידו של העובד? עכשיו רגע שגם למעסיק יש משהו לומר, שהעובד אולי רוצה לשמוע את המעסיק. מה תעשה? תגיד לעובד, אסור לך לדבר עם המעסיק, ודבר אחרון סביב. לא להצטערתי שאתה הכנסת את הנושא של המע"מ בסוף. מה הקשר של ביטול מע"מ על שירותי תיירות לזכויות העובדים? כשאתה אומר לא לבטל את המע"מ לשירותי תיירות, אתה אומר לכל אזרחי מדינת ישראל, אתם תשלמו 1% נוסף מע"מ, כדי שתלכה? לא. כן לבטל. כן לבטל. סליחה, ככה אני חוזר בי. טעיתי, אני חוזר בי, ואז אני מחזק את מה שאמרתי בהתחלה, שמאוד נהניתי לשמוע את כל כך. תודה רבה לכולם. אני באמת מבין כולנו לפאנל הבא. אני מצטער שלא נשארנו זמן לשאלות, פשוט הפאנל הבא מתחיל בעוד 10 דקות.